ראינו גם ששפכו עליהם מלח בתחילת המשחק, שזה לבטח אלמנט מאוד מוסיף. מזל שלא שפך להם פלפל, הוא יכול לשרוף או אותם. מלח לימון, זה קצת חמוץ. בינתיים זו מורד עליאן עם ההזדמנות הראשונה של בית"ר שמשון. וכבר יכולתם לראות את הרגל החזקה של הבחור הזה, מורד עליאן, חלוץ בית"ר שמשון, מלך השערים של העונה. הילד גדל בהפועל ירושלים, מגיע מהכפר בית צפאפא, והנה איום ראשון על השער. אתה מכיר אותו בטח יותר טוב, אתה... במקרה, כן, מכיר אותו. והנה הזדמנות מצוינת ראשונה של בית"ר שמשון. בינתיים בוא נראה את עופר שטרית שמשתחרר שם יפה וגם לוקח כדור. הרבה מאוד אנרגיות במשחק שלו. עליאן בתוך הרחבה, מה הוא יכול לעשות שם? מורד עליאן משתחרר, הנה ההזדמנות של אבן, והכדור הולך גבוה מעל השער, וזו כבר הזדמנות שנייה ב10 הדקות הראשונות האלה של בית"ר שמשון בתוך הרחבה של מכבי תל אביב, וקצת יותר דיוק מצידו של אבן, ויכול להיות שהיינו רואים גם את השער הראשון במשחק. כן, אבל תראה איזה מבצע אני יוצא מהכלל, גם של עופר שטרית, והכנה מצוינת. הוא הביא את הכדור מצד לצד, הגביע את זה מעל מסיקה, כדור מאוד מתוחכם, ואני רואה שהוא הולך לצאת, כנראה שהוא נפצע או משהו קרה לו. עוד כדור ארוך לכיוונו של מורד עליאן. שטרית יכול להסתנן, זו ההזדמנות המסוכנת של בית"ר שמשון. הנה הבעיטה מבחוץ, הצלה גדולה של יבריץ', זה לא נגמר, ועליאן בנבדל. זה היה בליץ של בית"ר שמשון שלא הסתיים בשער, למזלה של מכבי תל אביב. הקהל של מכבי מתחיל לשרוק, להביע את אי שביעות רצונו ממה שהוא רואה ב-20 דקות של המשחק. אתה יודע מה, זה לא מפתיע אותנו, מה שאנחנו רואים במשחק. עופר שטרית מכין שם את ההזדמנות לגיא אבן עם עוד בעיטה מרחוק. הפעם הייתה למסגרת, יבריץ' היה שם במקום. עכשיו עליאן שוב משתלט, תראו איזה שחקן מצוין, ואיזו בעיטה מצוינת שגם היא עוברת סנטימטרים מעל החיבור של יבריץ'. והשאלה אם בית"ר לא מבקיעה במצבים האלה, מתי כן? אתה יודע מה, אם אנחנו נהיה אמיתיים, צריכים כבר להוביל 2-0, לפחות 2-0. וזהו עכשיו מסיקה, חדד לידו, ניסה להגיע למצב של הגבהה, מסיקה מוצא את חדד, עדיין חדד בתוך הרחבה, הולך על בעיטה, וזאת תהיה קרן לזכותה של בית"ר שמשון מהבעיטה הזו של חדד. מזרחי אומר הכדור לא עבר את הקו, אבל חכמון היה קרוב, הוא מסמן מיידית לקרן. זהו קמנן, מצרף עכשיו את מסיקה, הנה כדור הרוחב שלו, שוב אורן רותם עם ההרחקה, שן הולך על בעיטה מרחוק, אבל יניב מזרחי קרוח ובמקום, משתלט על הכדור. זו הייתה בעיטה מפתיעה ביותר, אתה יודע. ההרחקה לא טובה של רותם, נכון? כן. שטרית כושל שם במאבק מול ביסרה שמצטרף לעזרת ההתקפה, זהו חדד, מוצא עכשיו את קמנן, זה יכול להיות מסוכן, קמנן הולך על בעיטה וזה יוצא החוצה. זה נקרא ניסיון, ניסה לשאול את הכדור לפינה רחוקה וזה היה רחוק מאוד. הרבה מאוד זמן חלף מאז הניסיון האחרון של מכבי תל אביב, אבל הנה קמנן מצליח לנפק אחד כזה. 3 שחקנים ממתינים להגבהה, הנה ההזדמנות, מסודי נעצר שם, וזה עדיין לא נגמר. הנה רודי חדד עם ההזדמנות, והכדור שלה בחוץ. ההזדמנות הטובה במשחק עד כה לזכותה של מכבי תל אביב, ערבוביה שם בהגנה, ורודי חדד, מי אם לא הוא, יכול היה בסופו של דבר לתקן את הרושם הנגטיבי שהוא הותיר עלינו היום ולהכריע כאן את המשחק. וכמובן נותן לו כדור מצוין, הכדור אומנם מגיע אליו בפוקס. זהו אסוס חדד זה להגביע שם את הכדור, זה מה שחדד עושה. הנה ההזדמנות, הנה קמנן, עוד הצלה גדולה של מזרחי ורותם מנקה את זה. בואו נראה עכשיו רגע את עומר פרץ שמנסה בעיטה מרחוק, סנטימטרים החוצה. זה הפך להיות כמו שחקן מן המניין, התאקלם, מה שנקרא, אתה מבין, הוא ראה כי טוב, הוא ראה את העיר, כמה שתל אביב עיר תוססת, חיה ומעניינת, התחיל לבלות טוב וזה, תסתכל איך הוא נראה. 114 דקות של כדורגל, שפונגין מקבל, הנה ההגבהה שלו, קמנן נוגח, ההזדמנות של פרץ, גלישה פנטסטית של הגנת בית"ר שמשון. עמית מעלל חתום על הגליץ' הזה, ציל שער בטוח שמונע שער ממכבי תל אביב. הקדים את פרץ בשניות. הנה כדור הקרן, הנה הנגיחה, הנה ההזדמנות של ז'אן, הצלה גדולה, זה עדיין לא נגמר. יניב מזרחי שוב במקום ומונע ממכבי תל אביב לעלות ליתרון. 2 דקות
מוסיף חכמון, משמע פחות משתי דקות זה מה שנשאר. הנה מזרחי בתוך הרחבה, הנה ביתה של אדם מזרחי, וזה ברשת! בית"ר שמשון מהממת את מכבי תל אביב. אדם מזרחי ברגע הגדול ביותר של הבחור הזה, סנסציה בשכונת התקווה. בית"ר שמשון 1, מכבי תל אביב 0. ואם יש מגיע בכדורגל, אז זה מגיע לבית"ר שמשון ומגיע לאדם מזרחי. לא להאמין. איזה הפתעה, איזה הפתעה, איזה הפתעה, באמת, אתה יודע מה? תשמע, הם עשו פה סנסציה בקנה מידה ישראלי. זו סנסציה הגדולה ביותר שיכולה להיות, להעיף את מכבי תל אביב בשלב כזה מוקדם מהגביע. מה אני אגיד לך? שניות האחרונות של ההתמודדות הזו, אדם מזרחי, כמו בית"ר שמשון, מאז האיחוד של הקבוצה, של שתי הקבוצות האלה, לא היה רגע כזה גדול לשני מועדוני הפאר האלה. איסוף עם הניסיון האחרון של מכבי תל אביב, ביסרה, עדיין ביסרה, שניות אחרונות של ההתמודדות הזו, והנה זה מסתיים. בית"ר שמשון חוזרת לקדמת הבמה של הכדורגל הישראלי עם הסנסציה הגדולה של משחקי הגביע. הלם במכבי תל אביב. זאת לא הפתעה, אני לא חושב שזאת הפתעה, כי בסך הכל הקבוצה הטובה יותר הייתה למשחק לנצח, זה דווקא בית"ר שמשון. מגיע לה את כל המחמאות בעולם. אני חושב שגם אם הם היו מפסידים את המשחק הזה, דיברנו על זה, מגיע להם את כל המחמאות על הצורה הזאת, על הכבוד שהם הביאו לליגה הארצית הזאת. אני חושב שאין מילים להביע. תראה את השמחה פה של הקהל, תראה את ההתרגשות של המעט האוהדים האלה, תראה איזה שמחה הקבוצת כדורגל יכולה לעשות לקהל האוהדים שלו.